Siyata Dishmaya, we are going to do the Chok LeYisrael. It's Rosh Chodesh, Mar Heshvan, and we are going to get started with the Zohar and Sabbat the Mishpatim. You reading? מן הוד נחשה דפרח באווירה ואזיל פיפרודה ואין כך ואין כך התנאיך על אחד נמלה דשחיף בן שינוי שרה בחיבורה וסיים בפרודה. Who is the snake who flies through the air evolving in discernment while an ant comfortably lies between its teeth? It starts in unification and ends in discernment. All right, and now we're going to go into Noach. We have the first six psukim ve'ezrat Hashem like this. Ele toledot Noach. Ele toledot Noach. Noach ish tzadik. Noach ish tzadik. Tamim haya bedorotav. Tamim haya bedorotav. Et ha'Elohim italech Noach. Et ha'Elohim italech Noach. Ele toledot Noach. Ele toledot Noach. Noach ish tzadik. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו תמים היה בדורותיו את האלוהים יתהלך נוח את האלוהים יתהלך נוח These are the offsprings of Noah. Noah was a righteous man, perfect in his generations. Noah walked with God. ויולד נוח שלושה בנים ויולד נוח בשלושה בנים את שם את חם ואת יפת את שם את חם ואת יפת ויולד נוח שלושה בנים ויולד נוח שלושה בנים את שם את חם ואת יפת את שם את חם ואת יפת and Noah begot three sons שם חם and יפת ותשחט הארץ לפני האלוהים ותשחט הארץ לפני האלוהים ותמלא הארץ חמס ותמלא הארץ חמס ותשחט הארץ לפני האלוהים ותשחט הארץ לפני האלוהים ותמלא הארץ חמס ותמלא הארץ חמס And now the earth had become corrupt before God and the earth had become full of robbery וירא אלוהים את הארץ וירא אלוהים את הארץ והנה נשחטה כי השחית כל בשר והנה נשחטה כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ את דרכו על הארץ וירא אלוהים את הארץ וירא אלוהים את הארץ והנה נשחטה כי השחית כל בשר והנה נשחטה והשחית כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ את דרכו על הארץ And God saw earth, the earth, and behold, it was corrupt, and all the flesh had corrupted in ways upon the earth. ויאמר אלוהים לנוח. ויאמר אלוהים לנוח. קץ כל בשר בא לפניי. קץ כל בשר בא לפניי. כי מלאה הארץ חמס. כי מלאה הארץ חמס. מפניהם והנני משחיתם. מפניהם והנני משחיתם. את הארץ. את הארץ. ויאמר אלוהים לנוח ויאמר אלוהים לנוח קץ כל בשר בא לפניי קץ כל בשר בא לפניי כי מלאה הארץ חמס כי מלאה הארץ חמס מפניהם מפניהם והנני משחיתם את הארץ והנני משחיתם את הארץ And God said to Noah, The end of all flesh has come before me, for the earth is full of with robbery through them, and behold, I'm about to destroy them from the earth. עשה לך תיבת עצי גופר. עשה לך תיבת עצי גופר. כינים תעשה את התיבה. כינים תעשה את התיבה. וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר. וחפרת אותם מבית ומחוץ בכופר. עשה לך תיבת עצי גופר. עשה לך תיבה עצי גופר. כינים תעשה את התיבה. כינים תעשה את התיבה וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר Make yourself an ark of gopher wood make the ark with components with compartments and cover it inside and out with pitch וזה אשר תעשה וזה אשר תעשה אותה 300 אמה אותה 300 אמה. אורך התיבה 50 אמה. אורך התיבה 50 אמה. רוחבה ו-30 אמה קומתה. רוחבה ו-30 אמה קומתה.
וזה אשר תעשה אותה. וזה אשר תעשה אותה. 300 אמה. 300 אמה. אורך הטבע. אורך הטבע. 50 אמה. 50 אמה. רוחבה 30 אמה קומתה. רוחבה 30 אמה קומתה. And this is how you should make it. 300 cubics length of the ark, 50 cubics its width, and 30 cubits its height. Okay, now we're going to go into the Nevi'im, the prophets. ויאמר אלי מה אתה רואה ואומר אני רואה מגילה ארכה 20 באמה ורחבה 10 באמה. What do you see? He asked, and I replied, a flying folded scroll 20 cubits long and 10 cubits wide. נאון יחזקאל ויפרוס אותה לפניי והיא כתובה פנים ואחור כתוב אליה כינים והגה והיא. And he spread it out before me, and it was inscribed in both the front and the back, both the front and the back. And on it was written lamentations, dirges, and woes. Now כתובים, יוב ארוכה מארץ מידה ורחבה מן ים. Its measure is longer than the earth and broader than the sea. Now תהילים, מזמור קי"ט, 119, לכל תכלה ראיתי קץ רחבה מצוותיך מאוד. I have seen that all things have their limit, but your commandments is emphatically broad. כיצד מעברין את ההרים, בית נכנס בית יוצא, פגום נכנס פגום יוצא. היו שם גדודיות גבוהות, עשרה טפחים, גשרים ונפשות, שיש בהם בית דירה, מוציאים את המידה כנגדן, ועושים אותה כמין טבלה מרובעת כדי שיהיה נזכר את הזוויות. How do we extend the cities? A house constricts perimeters, a house protrudes from the city's perimeters. A section constricts and a section protrudes. There are ruins or parts 10 tefachim high, or bridges or souls, tombs or buildings in which there is dwelling. These extend the measure accordingly. We do it this measure like a square tablet, so that one who gains the corner. נא פה דדוש נגמרא ירובין רב ושמואל אחד תענה מעברין ואחד תענה מעברין מנד תענה מעברין עבר עבר מנד תענה מעברין כאישה וברא. רב and שמואל one taught repeatedly following the understanding of מעברין, one taught repeatedly following the understanding of מעברין, and the one who teaches according to the letter of the aleph, understanding as projecting an imagery limb parallel to the actual limb, and the one that teaches according to the former ayin understands enlarging the city like a pregnant woman. Baruch Hashem, that was the Chok L'Yisrael for the first day of Parashat Noach. And just a little hint, this world is a flood. It's filled with Hamas, in our case literally, and the way to get out of it is by going into the Teva. What's the Teva? The Teva is the words, the Torah. It's the Ark, but in Hebrew, a word is also called a Teva. When you can go inside the words of the Torah, then you are safe from all of the flood that's going on around you. Bezat Hashem. Amen.